מה קורה חברים וברוכים הבאים לסרטון חדש. בסרטון הזה אני החלטתי לבדוק עד כמה אני חולה נפש, אם בכלל אני חולה נפש. את האמת שאני לא יודע, כי לפעמים אני צופה בעצמי בשידורים חוזרים ואני טועה. די. כשאני חושב על זה, איך זה יכול להיות שאני חולה נפש? הרי אני מלך. אתם כותבים לי תמיד בתגובות, רונן, היא מלך רונן. אז איך זה יכול להיות שמלך הוא גם חולה נפש? כמו שאני חושב על זה, היה את המלך במשחקי הכס שהיה חולה נפש, אז אני לא בטוח, אבל בכל אופן, תעשו את הבדיקה איתי אם אתם רוצים, תכתבו לי בתגובות מה יצא לכם, ואני אשמח לצאת רגיל במבחן הזה. בכל אופן, לפני שאני אתחיל את הסרטון, אני רק רוצה לספר לכם שאני הולך להגיע לאירוע של גיימרס שהולך להיות בחודש אפריל. האירוע הזה הולך להיות בתאריכים מה-21 עד ה-24 באפריל. אני הולך להגיע אליו בתאריכים ה-22 וב-24. המון יוטיוברים הולכים להגיע לאירוע הזה, וזה באמת הולך להיות האירוע גיימינג הכי גדול שהולך להיות בשנת 2019. באירוע הזה הולך להיות הרבה זירות של משחק. אתם יכולים לשחק בכל הקונסולות, אם זה במחשב, אם זה בסוני, אם זה באקסבוקס. יש גם השקה ייחודית של נינטנדו שמגיעים לאירוע הזה. זירת רחפנים ו... זירת אי-ספורטס, ובאמת הרבה מאוד דברים הולכים להיות שם באירוע. המון פעילויות, הרבה אירועים, אז שווה לכם להגיע. יהיה לינק למטה בתיאור לרכישת כרטיסים. בנוסף להכל, כמו שראיתם בלייבים האחרונים, אני השתדרגתי באינטרנט של שלות, של האקסטרנט. סוף סוף יהיה פתרון, והאינטרנט הזה יעזור לי לשדר לכם בצורה יותר איכותית. 200/5, האינטרנט של האקסטרנט. אני שיחקתי ושם פינגים נמוכים. כנראה שבשביל להיות אקסטרה גיימר, צריך את האקסטרנט של הוט. בכל אופן חברים, אני רוצה להתחיל, ובבדיקה הזאת אני עושה אותה באתר הזה. זה מתחיל ככה: How insane are you, שואלים אותי, עד כמה אני חולה נפש? אף אחד לא בעצם שפוי לגמרי, אבל עד כמה אתה משוגע? אתם יודעים חברים, כולי 100% אני כמו סלע, אני כל כך שפוי שאני יודע שאני אעשה שפוי. אבל בוא נראה, שאלה ראשונה: למה אתה רוצה לדעת אם אתה חולה נפש? תשובה ראשונה: הרופא אמר לי שאני צריך לבדוק את זה. המשפחה שלי וחברים שלי צוחקים עליי שאני משוגע. And there's no smoke ואין עשן בלי אש. הקולות בראש שלי לא שותקים, אין לי שום קולות בראש. רונן, אני הורג אותך, רונן! Even when I send them to time out. האמת שאני חושב על זה, אני באמת מביא time out. אתם כמו הקולות בראש שלי שאני משדר עם כל הילדים החולי נפש שקודמים לי בצ'אט כל מיני דברי זוהמה. אירונן, היא מסכן היא אפס! כל מיני ילדים חולי נפש שקודמים לי בצ'אט, אבל יש לי את המודים שלי, משאירים אותי שפויים. אם לא היה מודים, תחשבו איזה סיוט היה לשדר ביוטיוב. אני לא משוגע, אני סתם משועמם. I'm researching for my psych 101 quiz. Is it tea time yet? אוקיי, אז למה אני עושה את זה? סתם כי אני משועמם בתכלס. את האמת שהמשפחה שלי וחברים שלי תמיד צוחקים עליי שאני משוגע. אם היה לי, אני אלחץ את זה. איך אתה תתאר את השכנים שלך? מילה אחת, הם משעממים, חבר'ה חברותיים, אבל הכלב שלהם זה עניין אחר. הם גדולים ומסריחים, הם חייזרים שנשלחו לרגל אחריי. אין מצב שבן אדם באמת בוחר את הדברים האלה. איך אני אתאר את השכנים שלי? פשוט משעממים. השכנים שלי בוחרים. תחשבו שבאמת סיפור אמיתי, אני גרתי בשכונה בשם קריית מנחם ברמלה כל החיים שלי, וכולם שם בוחרים. ואני לא רוצה להעליב את העדה הבוחרית, אבל כולם רחלנים שם. כאילו, אתה לא יכול לעשות שום דבר בלי שכולם ידעו. אתה הפלצת בשתיים בלילה, הם יכולים לדעת שהפלצת בשתיים בלילה אחרי זה שאתה יוצא החוצה. באמת, כל מה שאתה עושה, יש לך חברה, פוטרת מהעבודה, רצחת מישהו. עזבנו אותם, עזבנו את השכונה הזאת, עברנו לשכונה אחרת ברמלה, וגם פה שם שכנים מוכרים. אבל הם די משעממים, כאילו, אתם את האמת. איך השכנים שלך יתארו אותך? אני חושב שאתם יודעים איך הם יתארו אותי. היא מלך! השכנים שלו אוהבים אותי, אני השכן הכי טוב שיש להם. הם פעם אהבו אותי, אבל אחרי תקרית עם הכלב הם לא כל כך, כאילו. הם משחקים אותה שהם אוהבים אותי. But I know they know the aliens, oh my god. את האמת שאין לי מושג מה הם חושבים עליי, כאילו. אז אני אעשה, אין לי מושג, כי אני בקושי רואה אותם בתכלס. מהו הרוצח הסדרתי האהוב עליך? טד בנדי, ג'ק דה פייפר, אני לא מכיר פה אף אחד בינתיים. אליאן, וורנוס, ג'פי דאמר, ג'וני. זה כזה קשה לבחור. הם כל כך שונים זה מזה ויצירתיים. אני לא מכיר פה אף אחד, אז אני אכתוב שאף אחד. אוקיי, מה תוכנית ריאליטי אהובה עליי? אני לא מכיר, אמריקן איידול אני מכיר, פלייבר אוף, לא מכיר, דנסינג, רוקדים עם כוכבים, קיפינג אפ דה קרדשיאנס. אוקיי, אני אגיד אמריקן איידול. איזה דונלד הייתי רוצה להחליף איתו מקום? עם דונלד טראמפ, דונלד דאק, ממש לא, דונלד ריבר, דונלד גלובר, דונלד... Why would I swap places with someone named Donald? This was so dumb. את האמת שזה באמת, מבחן הזה, ציפיתי למבחן יותר רציני, נגיד לכם את האמת. מה זה המבחן הזה? כאילו ניר 8722 וקינג 100 יצרו אותו ביחד. Why would you be arrested? את האמת? אני באמת נעצרתי כמה פעמים, באמת, סיפור אמיתי. פעם אחת, סיפור עם אלי הסו, הבן אדם אשכרה הלך והתלונן עליי במשטרה
שנים מטריד אותו, שבתכלס כפר עליך, אתה המטרידן כאן, אתם יודעים איך זה נגמר. זה הלכתי למשטרה ודיברתי איתם, ודבר עוד יותר, אז הוא הייתי פעמיים בחקירה במשטרה, פעם השנייה שהייתי בחקירה במשטרה, זה כשהמספר טלפון שלי הודלף באינטרנט. ושם מספר טלפון שלי הודלף באינטרנט, איזשהו ילד מפתח תקווה התקשר אליי בלי סוף, פשוט התקשר והתקשר והתקשר אליי, עד שפעם אחת עניתי לו עצבני בלייב, פרסמתי את המספר טלפון שלו כדי שהוא ירגיש מה זה, כדי שאליו יתקשרו מלא אנשים, ואז הוא הלך למשטרה והתלונן עליי. והמשטרה, אשכרה, הוציאו צו כדי לקחת לי את כל המחשבים מהבית. באמת, סיפור אמיתי. הייתי בהלם, באמת שהייתי בהלם. זימנו אותי לחקירה, אמרו לי, אתה חייב להגיע, ואמרתי להם, תקשיבו, מה לי ולאיזה ילד בן 16 מפתח תקווה, בן אדם הזה מתקשר אליי, יש לי איזה ערוץ ביוטיוב. Why would you be arrested? אם אני אעצר זה, אז זה בטעות. על זה שאני הולך ערום בשכונה בלילה. אני עושה את זה רק בשני וחמישי, תכלס, ואף אחד לא רואה. להריל מישהו. הייתי רוצה לחזור בזמן כדי לשאול את ההיסטוריה. על רצח. אני חושב, אם אני אעצר, אז זה שנסעתי בזמן כדי לשאול את ההיסטוריה. הייתי בכיף, רוצה לחזור בזמן. לבחור את הבן אדם הכי משוגע שאני רואה פה ברשימה הזאת. אני, מייקל ג'קסון, הילרי קלינטון, צ'רלס מנסון, all these people. אני אבחר במייקל ג'קסון, באמת חולה נפש. מי הרג את קנדי? אין לי מושג מי הרג את קנדי. ה-CIA, ה-FBI, המאפיה, קובה, רוסיה. במבחן הזה טרול, הם כתבו שאני רצחתי. כאילו יש לי אופציה ללחוץ שאני רצחתי את קנדי. אני אכתוב, די, ה-CIA, יאללה. לא יודע. כמה חתולים יש לי? יש לי אפס חתולים, אבל בוא נראה, אין לי קץ, אבל יש לי נחשים, ארבע כלבים ודביבון. Why do people keep thinking that having lots of cats makes you crazy? I have 16 cats. Oh my god, אין לי שום חתול. Do you consider yourself skinny dipping in Lake Superior in January crazy? No. So here's the question you've been waiting for. האם אני מדבר לעצמי? את האמת שאני מדבר לעצמי מלא. את האמת שבאמת, באמת שאני לא צוחק. אני בדקתי באינטרנט ואומרים שאנשים שמדברים עם עצמם הם בדרך כלל אנשים חכמים יותר. אני אסביר לכם. אני לא חולה נפש. אם אתה מדבר לעצמך ועונה לעצמך, זה מוזר, אתה יוצא חולה נפש, כאילו אתה הולך ברחוב, אתה אומר לעצמך, וואלה רונן, הרבה זמן שלא עשית לייב CSGO, ואז אני עונה, שמע אחי זה פחות מביא צופים, זה לא טוב, ועדיף לעשות לייבים של אומיגל ודברים טרנדים כאלה, לא אחי אבל אתה אוהב CSGO, זה חולה נפש, אבל אני לא מדבר עם עצמי ככה, אני כאילו חושב בכל רם, אתם יודעים משהו שאני כן קצת יוצא חולה נפש, זה באמת משהו שאף פעם לא סיפרתי לאף אחד, הרבה פעמים אני מדבר לעצמי באנגלית, כן, אני מדבר לעצמי באנגלית, אין לי מושג למה, אם יש פה מישהו כזה שחושב עומד לדבר לעצמו באנגלית, תכתבו לי בתגובות שאני ארגיש פחות רע בבקשה. כשגדלתי ראיתי מלא סדרות באנגלית ושיחקתי במלא משחקים באנגלית ומייפל סטורי וכל מיני שטויות כאלה. אני כל הזמן רואה סרטים וסדרות באנגלית, הרבה פעמים גם בלי תרגום לעברית. אז זה קל לי, אבל האם אני מדבר לעצמי? כן. Wait, the previous question should have been, do you hear voices? האם אני שומע קולות בראש? אף פעם לא שמעתי קולות בראש, אבל סיפור אמיתי, אני כל שנייה עוצר אתכם, בטח אני חונק אתכם, אבל אני מקווה שאתם אוהבים את הסיפורים שלי, תכתבו לי גם בתגובות אם אתם אוהבים. סיפרתי את זה כמה פעמים בשידורים לפני זה, אבל אני אספר לכם את זה שוב. אני לא שומע קולות, סבבה, אבל הייתה מישהי, שאני לא אציין את השם שלה, בתיכון שלי, שלא נראיתה כל כך טוב, והיא הייתה מאוד מאוד שונה. היא הייתה בחורה לא כל כך מטופחת, הייתה, בוא נגיד, לא כל כך יפה, והיה לה מאוד מאוד קשה בגלל זה למצוא חברים. אבל היו קוראים לה בשמות כאלה פה ושם וצוחקים עליה, ובשלב מסוים, הבחורה הזאת, היא הייתה דלוקה עליי, שזה היה קצת מבאס, כי היא הייתה כל הזמן בועה בי, אבל באיזשהו שלב הפסיקה לבוא לבית ספר. והמחנכת שלי שהייתי ממש קרוב אליה בתקופת התיכון סיפרה לי שהיא השתגעה, שהיא פשוט באיזשהו שלב הייתה שומעת קולות בראש, והקולות בראש שלה היו אומרים לה שהיא מכוערת והיא ככה ותראי צוחקים עלייך, והיא פשוט השתגעה. אז בגלל כל הבריונות בתקופת התיכון, אשכרה אותה בחורה הלכה לבית משוגעים. היא חזרה, אני לא יודע מה עושים שם למשוגעים, אבל אני מאמין שהיום היא בסדר, ואני מקווה שהכל טוב איתה. בתכלסי הבן אדם היחיד שאני מכיר ששמע קולות בראש. האם אני שומע קולות בראש? לא. התשובה, לא, זה לא קולות, הם מלאכים. שומע אנשים מתים, זה קצת מלחיץ לשמוע אנשים מתים. יש סרט כזה שקוראים לו החוש השישי, זה סרט מפחיד, ואם עדיין לא ראיתם אני ממליץ עליו, סרט ממש ממש טוב על בן אדם שרואה אנשים מתים ושומע אותם. אני לא עושה מה שהם אומרים לי לעשות, אני רק שומע קולות אמיתיים של אנשים אמיתיים אני אעשה, אוקיי. Which would you never be without? האמת שלא היה לי חברה מגיל 17, שזה כבר 8 שנים, שזה אזוי. בנות, אם אתן נראות, סבבה. נשבע שאני בחור טוב, עם לב זהב, חמוד, שרמנתי, חתיך, סוס, נדיב, וכל מה שבחור צריך. אז תשלחו לי הודעה באינסטגרם.
אני יודע שיש לי סטנדרטים גבוהים, אז גם אם את תשלחי, לא בטוח שאני אתחיל איתך ואזרום איתך, לא בטוח, אבל... עוגה. אתה באמת שום דבר, אז אני אכתוב... לוב. האם אי פעם רצחת מישהו? כן, כן, אבל בטעות מצערת. לא, לא רצחתי. זה היה פרד. לא, לא רצחתי. Have you ever been under the care of a psychiatric professional? האם אי פעם הייתי תחת השגחה פסיכיאטרית מקצועית? האמת שראיתי פסיכולוג באיזשהו שלב בחיים שלי, אבל אני חושב שהרבה מאוד אנשים רואים פסיכולוג, כאילו גם מפורסמים, גם אנשים מאוד בכירים בעבודות מאוד מתקדמות ושל מלא אחריות. אני לא חושב שיש בזה משהו לא בסדר, אבל טיפול פסיכיאטרי לא הייתי בו כל כך, לא. גם אי פעם הייתי עירום בציבור. תאמת, תאמת, דמיינתי איך זה יהיה אם אני עירום בציבור, אבל... לא, אבל אני פינטסטי על זה, באמת פינטסטי על זה. שאלה אחרונה, אוקיי. כמה אתה חושב שאתה משוגע, הם שואלים אותי? פשוט ישיר. משוגע באמצע, pleasantly crazy, bitch crazy, psycho ex killer crazy, not at all crazy. אני חושב שאני משוגע באמצע, אני משוגע באמצע, אני חושב. אבל לא עד כדי כך משוגע, אני משוגע עם מודעות, אז אני משוגע באמצע. אומרים לי, התוצאה שלי רגע זה certifiably sane, אין לי מושג מה זה, מה זו המילה הזאת, אז בואו נבדוק. אני, אוקיי, אני שפוי בהחלט, אז אתם יכולים להפסיק לקרוא לי חולי נפש, להפסיק לעשות עלי סרטונים של חולי נפש, כי רונן, עבדכם הנאמן, הגבר, הסוס, המגניב, השנון, הצנוע, המהיר, החזק. אני שפוי. בכל אופן חברים, אנחנו נסיים את הסרטון הזה עכשיו. אם נהנתם, אל תשכחו לפרגן בלייק. אם נגיע ל-10,000 לייקים, אני אעשה עוד סרטונים מהסוג הזה. תירשמו לערוץ, זה ממש ממש עוזר. זה לכל החולי נפש של ילדים בני 10 שלא יודעים מה זה להירשם כמנוי. זה כפתור אדום, כתוב עליו להירשם כמנוי. אתם לוחצים עליו עם הידיים המתונפות שלכם, זה נהיה כפתור אפור, ואתם רשומים. תפעילו גם את הפעמון, זה מאוד חשוב. שתפו בוואטסאפ, אני מזכיר לכם, אני הולך להיות בכנס של גיימרס ב-22 וב-24 לחודש אפריל. יש לינק בתיאור. אוהב את כולכם, שרו ציונים, אל תעשו סמים, ונתראה בסרטון הבא. אוהב אתכם.